אני לא מבין למה אף אחד לא מדבר על פרודקטיביות בעסקים ובשיווק. שיעזרו לנו להספיק יותר בפחות זמן. אז בין אם אתה שכיר או בעל עסק קטן, הטיפים האלה יעזרו לך להיות יותר אפקטיב ולנהל את הזמן שלך בצורה המיטבית ביותר. אז טיפ ראשון, להכין רשימת מטלות עם זמן מוגדר לביצוע המשימה. לדוגמה, בסוף היום ב-8 בערב. עכשיו, זה נראה בטח מובן מאליו, אבל זה פשוט דרך נכונה ויעילה לדעת מה אתה עושה ומתי אתה צריך לעשות את זה. טיפ שני, לקבל את משימות ביחד. לדוגמה, אם יש לך ערימה של הודעות אימייל שאתה יודע שאתה צריך לענות עליהן, נסה לעשות את הכל בבת אחת. תגדיר זמן ביומן שבו אתה עונה רק לאימיילים האלה, וכך תוכל לחסוך יותר זמן מכל פעם לענות לכל אימייל בנפרד. הטיפ השלישי הוא מניעת הסחות דעת. אז בעולם שאנחנו חיים בו, עם אין סוף התראות ונוטיפיקיישן שגורמים לנו לצאת מריכוז, זה הגיים צ'יינג'ר שלך. אז זה יכול להיות בין סגירת כרטיסיות שסתם פתוחות במחשב ואצלי הן פתוחות בערימות, או אפילו כיבוי הטלפון ולזרוק אותו בצד. טיפ רביעי, לקחת הפסקות. זה בעצם נותן למוח ולדופמין שלנו קצת רוגע מהיום. וככה אני יכול לנהל את המשימות שלי בצורה הרבה יותר מהנה ואפקטיבית. ולא להרגיש כמו איזה רובט שעובד 16 שעות ברציפות. אז הטיפ החמישי והמטורף שיש לי בשבילכם, היא להטיל משימות במידת האפשר. אם יש לכם משימות שאתם לא אוהבים לעשות, אל תפחדו להטיל סמכויות, ולהפנות את אותן משימות למיקור חוץ או לעובדים שלכם. אז תזכרו, זה לא עניין של לעשות יותר, זה עניין של להיות יותר אפקטיבי ויעיל עם הזמן שלכם. תנסו לאט לאט ליישם לפחות רק טיפ אחד בשבוע, ואני יותר מאשמח לדעת האם זה עבד לכם. אל תשכחו לעקוב אחרי, מעניין אתכם עוד נושאים של שיווק, טכנולוגיה, פרודקטיביות, עסקים ומה לא.